כדורגל. תחזור לאמן ילדים, תעשה לעצמך בנם רוצות. תחזור לאמן ילדים. אם המחיר יהיה לרדת מגלב שתעזבו פה תקראו לאבא שלו, רוצה את אבא הוא רוצה את אבא אתה רוצה שערים אותך לגרף? ברלב, ברלב, החוצה אתה רוצה שערים אותך לגרף? אתה רוצה שירים אותך לגרף, ניר? אתה רוצה שנקרא לאייל שירים אותך לגרף? לבד אל תקראו לך! מה יצדק? מה? מה? לך תזכו! לך תזכו! אתם אוהדים לסגרף!